את קמה בבוקר ומתלבשת ונוסעת להתנדב בדרום. את כותבת עגבניה ונזכרת איך בלילה עוד שמרת שם במחסום. במהרה ביומן את רושמת שמחר יש קטיף של שמפיניון, ובמייסר יום שישי את רושמת שצריך להתנדב גם בצפון. רוצי שלוצקי, העם קורא לך ושולח אלף משימות, אבל שמוליק מחכה לך. כמה זמן עוד תתני לו לחכות? כך עובר כל היום, את לא יודעת אם זו סתם התרגשות או דמיון. את חוגגת 50 וחושבת השנה אני אקטוף את הדרום. ובערב שאת חוזרת הביתה מעיפה מבט חטוף מן החלון, ופתאום בת 50 ויפה לך, אז הלילה מנבח לך מלון. מזל טוב שלוצקי, אני אומר לך, ושולח 1000 נשיקות. עוד שנה שלוצקי מחכה לך, כמה זמן עוד תתני לה לחכות? כמה זמן עוד תתני לה לחכות?